עול קניות. טוב, אז אנחנו היום נראה לכם תכשיטים לפני המהפכה התעשייתית. בטח שמחים. טוב, זה הקופסה, ועכשיו אפשר לפתחת. זה לא באמת תכשיטים שלפני המהפכה התעשייתית, כי לא הצלחנו להשיג אותם, אבל זה תכשיטים שמצאנו את הסבתא שלי, את כל התיבה הזאתי, ואנחנו נראה לכם. טוב, אז דבר ראשון שיש לנו כאן זה שעון כזה. מתייחס ליד שלי בבקשה. זה השעון, מושלם. טוב, אז מצאנו כזה שרשרת, שזה הקטע שלה נראה לי. אז יש פה צמיד. כזה. וגם יש דברים שהם בדידים, כי זה מה שמצאנו שם ולא הכל נשאר. אז זה הטיליון הזה ואין לו חוט, כי החוט נעמד וזה הטיליון. ויש גם את הטיליון הזה, תראו איזה יפה הוא כזה. טוב, מצאנו עגילי חישוק בכל מיני גדלים ועם כאלה. אתם רואים? טוב. ויש כאן את הצמיד, לא שרשרת שהוא נקרא, אבל זה לא שרשרת כזה. מצאנו עוד צמיד בודד כזה. ובגלל שיש על הצמידים כל מיני חלודה, זה מוציא ריח קצת לא נעים. וזה הגיל האחרון. כן. אז כמו שאמרנו, אז אלה דברים מסבתא של עמית שמצאנו, כי הזמנו דברים, אבל לא רצינו שזה ייראה חדש, רצינו שזה פשוט ייראה ישן, אז לקחנו דברים שהם ממש ישנים, כפי שאפשר לראות, וסבתא של עמית אמרה לנו שזה גם לא ישן. ועכשיו נראה לכם את התכשיטים של האחרי. יש פה תכשיטים של עכשיו, שהזמנו, שיש לנו, כזה. טוב, נתחיל מהצמיד הראשון. אז זה. נעבור לשרשרת הזו. שיש הרבה קטע עכשיו, רוב המספניות לשים אותה. טוב, יש גם את השרשרת הזו, שאוהבים לשים אותה מאוד בקיץ, כי כזה קיצית. ואחרון, זה הגילים כאלו. אוקיי, עכשיו אנחנו מסבירות לכם קצת על התכשיטים שלפני ואחרי המהפכה התעשייתית. תכשיטים לפני המהפכה התעשייתית עד המאה ה-18 בערך. טוב, אז סיפקנו מידע ועכשיו אנחנו נקריא לכם. טוב, אז מי יצר את התכשיטים? אז מי שיצר את התכשיטים זה צורפים ואומנים מקומיים, שאיפה שהמקום שמביאים ממנו את התכשיטים. זה אנשים בעלי מלאכה שעבדו בסדנאות קטנות או בחצרות מלוכה. איך נוצרו? כל התכשיטים שנוצרו לפני המהפכה התעשייתית, הכל נוצר בעבודת יד. כל התכשיטים היה יחיד ומקורי, כאילו כל תכשיט שהיה הוא היה כאילו מקורי במין. כל התכשיט היה לוקח זמן לעשות אותו וזה היה מורכב, וכל מי שעשה אותו זה היה כאילו כישרון לכל דבר, וכן. וזה גם דרש ממש מיומנויות, לא כל אחד יכול לעשות את התכשיטים ככה. החומרים הנפוצים שהיו משתמשים בהם זה חרוזים וזהב וכסף.